אז מה קורה חברים? אני יונתן, והיום אני בסרטון חדש אור התורה. בסרטון של היום אני מראה מונסטר פארק בעצם במחשב. אוקיי, בוא נעשה, בוא נבחור יוטו, איזה חן מיוטו פול, יפה. זה תבחרו שאתם משחקים במשחק ותלחצו על סטארט גיים. אוקיי, תגידו איזה, תעשו מהר, לחצו כל הזמן. אוקיי, אני במחשב אשכרה, נשחק את זה. אני אעבור על זה מהר חברים. יעבור מהר. אוקיי, אני אעבור על זה מהר חברים. אוקיי, התחלנו את האדוונצ'ר שלנו. אני רואה שמעולה, עוד לא התנתקה לי ההקלטה, כי בגלל עכשיו בזמן האחרון, כאילו כל פעם שאני מנסה, כל החברים, כל פעם שאני מנסה להקליט לא עובד לי, עכשיו עובד לי. אז לא לצאת מהמשחק, זה החוק שהמצאתי לעצמי, כי אם יוצאים מהאפליקציה, אם יוצאים מהאפליקציה, זה אומר, זה מפסיק את ההקלטה, כי זה חושב שכאילו סיימת את ההקלטה ואתה מנסה להעלות את זה ליוטיוב ושכחת להפסיק את זה. אז ככה, תראו, אוקיי, אני משחק מונסטר פארק במחשב פעם ראשונה, מגניב. אוקיי, יש לנו פה בלוסום, נלחץ קאץ' and exit. אוקיי, אם יש רעשי רקע מצטער, אבא שלי פותח פה קובייה, מצטער, שתי פוטין באג, אני יוצא לזה עם גרי, קרב, יאללה, let's battle. אוקיי, let's battle. הנה איזי צ'ארמנדר, מוב פוקימון באגר, מוב סקראץ', אני עושה סקראץ', איזי יוזר טייל ווייפ, צ'ארמנדר, צ'ארמנדר, וואט וויל יו דו? I will do סקראץ'. יופי, יש! אני משחק במשחק הזה הרבה זמן, כבר יש לי מלא משתמשים בזה, כי מכל הפעמים ש... רגע, תשמור שזה לא נעלם. אוקיי, פוקימון פאסטל, פאסטל פולו, ואני יכול לעשות את זה. טוב, לא משנה, גו אוטו ראוטינג. לא לא לא, צריך לצאת טוב. קווסט גייד, קווסט גייד. טוק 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 טוק, נו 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 גראס. כן, מצאנו פיג'י, אני בטוח. ככה זה הכללים של המשחק פה. פיג'י. יופי, אנחנו צריכים לתפוס אותו, לתת למישהו הזה להילחם נגד עוד מישהו ואז ייגמר הסרטון. אני יודעת, בלי להשוויץ, אני יודעת את ההתחלה של המשחק בעל פה. כן, כן, טו טו פליק. כן, אוקיי, גרייט, פיג'י בל פאוור 118 פליינג נורמל לבל 5 פיג'י. אוקיי, קלוז קלוז ויקטורי. אוקיי, עכשיו נלך אליך. אוקיי, כן, צריך להביא לך את פיג'י וסבמיט. עכשיו אני צריך להילחם לגבי מישהו, קוראים לו לדבורג, ואז נסיים את הסרטון.
אל תדאגו, זה יעשה לנו סייב לפרק הבא של פוקימון, של פוקימון מונסטר פארק. אוקיי, עכשיו נגמור את הקרב מהר. אוקיי, לבל אחד סיימנו, סיימנו את הקרב. מאוד קל זה היה, נותר זה היה רצח קל. אוקיי, חברים, עכשיו אני אעשה, וזה היה הסרטון שלנו היום, מקווה שנהנתם. אם אהבתם, אל תשכחו לתת לייק, סאב ופעמון, ויאללה ביי.